אנחנו נמצאים בתחילתו של ספר שמות, פרשת שמות, וכאן אנחנו נפגשים עם משה רבינו. נעמוד על נקודה מאוד מעניינת. השם משה. בתורה מסופר שכשמשה נולד, ותר האישה ותלת בן ותראה אותו כי טוב הוא. ואמרו חז"ל וברש"י, נתמלא הבית כולו אורה. ראו שזה לא ילד רגיל. יותר, אמרו חז"ל שהוא נולד מהול. אבל החזיקו אותו בבית, ותצפנהו שלושה ירחים. הוא נולד מוקדם, היה אפשר להחזיק אותו. אז תאמרו לי, בבקשה, לא נתנו לו שם? הוא נולד מהול. לא היה טקס, לא היה ברית מילה, נולד מהול. אבל שם לא נתנו לו? אבי ואמו שלושה חודשים לא נתנו לו שם? לא יעשה כזאת בישראל, ודאי היה לו שם. למה לא יודעים? יתר על כן, אחר כך מסופר שבאה בת פרעה ומוציאה אותו מן הנהר, ותפתח ותראהו. ואחותו עוזרת לה למצוא מנקת, ויגדל הילד, ותביאו לבת פרעה, כשהוא כבר גדול, ותקרא שמו משה, ותאמר כי מן המים משיתיהו. תקרא שמו משה, כי מן המים משיתיהו. אז לא ניכנס למה דווקא משה, כי מן המים, כבר דיברו על כך כל הפרשנים, אבל השאלה היא, אותה בת פרעה קרא לו שם, והשם הזה נשאר לדורות. לא השם שאביו ואימו קראו לו, והוא חזר הרי לאימו, היה יונק שם, רק כשגדל, היא קרא לו את השם. במדרש נאמר שעשרה שמות היו למשה. עשרה שמות. ומכל השמות בתורה מוזכר רק משה. וכך לדורי דורות אנחנו קוראים משה. למה? הלא דבר הוא. רבי יהודה הלוי, כשהוא רוצה לתאר את דמותו של משה רבינו בספר הכוזרי, הוא כותב כך. אמר החבר, אם יימצא בן אדם אשר יבוא באש ולא תשרפנו, ויעמוד זמן רב בלי מאכל ולא ירעב, ובאור פניו יקרון אור שאין העין יכולה לעמוד בו, ולא יחלה ולא יחלש, עד שבהגיע לאחרית ימיו ימות לרצונו. כמי שיעלה על מיטתו לישון ביום ידוע ובשעה ידועה. ונוסף על כל אלה, יידע תעלומות מה שהיה ומה שיהיה. האין מדרגה זו נבדלת, הבדל עצמי ממדרגת בני אדם? הוא רוצה להסביר למלך הכוזרי שכמו שיש דומם, נבדל ממנו לחלוטין הצומח,
שונה ממנו לגמרי עולם החי. האדם מעולה על מידת החי. כך יסוג אדם שהוא שונה מכל בני אדם. ומי הוא זה? משה. המלך הכוזרי מסכים שאדם שיש לו תכונות כאלה הוא באמת שונה. אמר הכוזרי, אמנם כן, מדרגה זו, אם ישנה במציאות, אלוקית מלאכית, והנה בחוק העניין השכלי, הנפשי או הטבעי, כי אם בחוק העניין האלוקי, אם אמנם היה או יש או יהיה אדם כזה, מסכים הכוזרי, הוא לא אדם, הוא משהו מעל זה, כמו מלאך. אמר לך חבר, אין אלה כי אם אחדים מתוארי אותו הנביא. מה שנתתי לך, מה שהסברתי לך, זה לא הכל, זה חלק מאותה אישיות, אשר אין חולק על נבואתו. על ידיו נגלה להמון דבר התחבר האלוקות בהם, ונודע להם כי יש להם אדון, המנהיגם גם כרצונו, וכן כפי עובדם אותו, הוא המרותם בו. כמו כל סודות ההשגחה והנהגה האלוקית, נגלו על ידי אותו אדם. נביא זה הוא אשר הסיר את פני הלוט מעל העבר, בהודיעו איך הייתה בריאת העולם, וכיצד התייחסו האנשים שלפני המבול אל אדם, מי הוליד את מי, איך נבדתה האנושות, ואיך היה המבול, וכיצד התייחסו 70 האומות אל שם, חם ויפת. אילו אומות יצאו מכל אחד מן השלושה? איך נפרדו הלשונות? איכן התיישבו בני אדם? כיצד צסו המלאכות ונבנו הערים? ושנות העולם מאדם הראשון ועדנה מה היו? כלומר, כל מה שאנחנו יודעים, ואנחנו יודעים, על גיל כדור הארץ, על צורת היווצרותו, על התפתחות הציוויליזציה האנושית, הכל זה מאותו אדם. זה לא עוד אחד מרבים, אחד ומיוחד. כן, הדמות הזאת שעכשיו מלווה אותנו, מתחילת ספר שמות ועד לסוף ספר דברים, היא אותה אישיות שלא היה ולא יהיה דוגמתה. זה מה שמסביר החכם, החבר, רבי יהודה הלוי, למלך כוזר. וכאן אני חוזר לשאלה. למה בדיוק נבחר לו למשה השם הזה, משה? הנציב בפירושו שואל למה היא מנמקת את זה בת פרעה, כי מן המים משיתיו, ותקרא שמו כי מן המים. הוא מסביר מה הזכות של האב והאם לקרוא שם לילד. למה? בגלל שהם הולידו אותו? הוא אומר כן. בגלל שהם נתנו לו את החיים, הם העניקו לו את החיים, לכן יש להם זכות לקרוא לו שם. זה מה שאומרת בת פרעה. נכון, ההורים נתנו לו שם כלשהו, אבל הם לא העניקו לו את החיים, אני הענקתי לו. אם לא אני, היה טובע שם במים, הוא מתייבש מן השמש, קורה מה שקרה לכל אותם ילדים שזרקו אותם. אני הענקתי לו, כי מן המים השיתיו, יש לי זכות לקרוא לו שם. זה הסבר למה יש לה זכות, אבל אין זה מסביר למה השם הזה, ועוד פחות, למה זה נשאר. ככה קורא לו הקדוש ברוך הוא.
הקדוש ברוך הוא נגלה עליו בסנה והוא קורא לו בשם הזה, לא באף אחד מעשרת השמות. במסכת תענית אמרו חז"ל, למה נמשלו דברי תורה? למים? דכתיב בישעיה, יש פסוק, הוי כל צמא לכו למים. לומר לך, מה מים מניחים מקום גבוה והולכים למקום נמוך? אף דברי תורה אין מתקיימין אלא במי שדעתו שפלה. מאמר זה אומר דורשני. מה חז"ל באו להגיד? שדברי תורה צריך אדם להיות ענב, שפל רוח, בסדר, זה המשפט האחרון. דברי תורה אין מתקיימין אלא במי שדעתו שפלה. בדרך כלל נותנים משל לדבר שקשה להבין אותו, הוא עמוק, הוא מופשט, אז המשל בא לסייע לנו לרדת לעומק העניין. כאן הדברים הם פשוטים. הגד מאוד מאוד פשוט. שדברי תורה באים רק למי שדעתו שפלה. מי לא מבין את זה? מה מוסיף לנו המשל? ואם חז"ל נתנו משל, סימן שהדבר אכן קשה להבנה, בית המשל אמור לקרב אותנו להבין את הדבר. במדרש נאמר, חוכמה בגויים תאמין, תורה בגויים אל תאמין. כלומר, כל המדעים, כל החוכמות מכל סוג שהוא, הגוי יכול לדעת את החוכמה, ללמוד אותה, להצטיין בה, להיות גאון הגאונים. כמו שכתב הרמב״ם על אריסטו, שלא קם חכם כמותו בכל מה שתחת השמש, בכל עולם הפיזיקה, הכימיה, הרפואה. אבל מה שמעל השמיים, ברוחניות, זה העולם שלנו, כתב הרמב״ם, שם אין לו ידיעה. תורה בגויים אל תאמין. למה באמת? התשובה היא מפני שהחוכמה שהיא בטבע, היא בחומר, מספיק לאדם להיות יצור חומרי, עם ראש חזק, עם רצון חזק, עם הרבה עמל ויגיעה. אף אחד לא נהיה חכם לבד. אבל זהו, זה מספיק. אין צורך בשום מעלות רוחניות, אין צורך בתיקון המידות, עד הרבה. כל הגדול מחברו גאוותן ממנו. כל גדולי המדע בכל ההיסטוריה היו בעלי גאווה עצומה. וניהלו מלחמות גדולות מי גילה את התגלית. יש מלחמות בין גדולי המדע, עשרות שנים היו. בין ניוטון ללייבניץ הייתה מלחמה עצומה. מי גילה את המתמטיקה, את ההתפתחות שלה וכדומה. וכך בהרבה הרבה תחומים. מעולם, ואני חוזר מעולם, לא הייתה להם מעלה של ענווה. לפעמים מידות כמה טובות, לפעמים גם זה לא. זה לא תנאי. ולא מקדם, שום דבר. חוכמה בגויים תאמין. תורה בגויים אל תאמין. למה? כי תורה צריכה מעלות רוחניות. התורה נמקנית בממחד דברים, אומר התנא בפרקי אבות. ובראש וראשונה, ענווה. ונחזור איפה למשל. כמו שהמים הולכים ממקום גבוה לנמוך, כך דברי תורה רק ממקום גבוה לנמוך, הווה אומר לבעל ענווה. אבל עדיין לא הבנו מה המשל עוזר לנו. יפה. תורה זה לא כמו מדע, זה לא כמו חוכמה, הולכת רק לענווים. מה המשל?
המהר"ל זיכרונו לברכה בכמה מקומות מתייחס לעניין. הוא מסביר כך. מה ההבדל בין הנוזל, בין המים שהם הנוזל הטבעי, לבין המוצק? אומר המהר"ל, למים אין מקום בכלל. אין להם מציאות של מקום. הם מתפזרים על השטח בצורה אופטימלית, כשם שהם יכולים. בניגוד למוצק שיש לו פיגורה, המוצק תוחם את עצמו. למים אין תחומים. אם לא נציב למים גדר ממוצקים, המים נוזלים, גולשים, מתפזרים, אין להם שום צורה. וברור שממקום גבוה למקום נמוך. לעומת זאת המוצק יש לו מקום, הוא תוחם את עצמו. אם אנחנו ניקח ספר, הנה, הגבולות שלו ברורים, הוא מוצק. לא ניתן להרחיב אותו, הוא יישאר כך תמיד. וכך למין החלקים הקטנים ועד להרים הגבוהים. הר זה הר, גבעה זו גבעה, בניין זה בניין, בין אם יש לו צורה מרוצבת על ידי האדם, בין אם צורה בטבע. אבל מעצם היותו מוצק, הוא מגביל את עצמו. אבל אומר הוא ישות. ישות מוגבלת. אני כאן. אני כך, אני כזה. המים הם בחינת התבטלות. אין מציאות של מים. אין להם מקום. אין להם צורה. השאיפה הטבעית של המים זה להיעלם. להיעלם. חוכמה אנושית נמשלת לטבע, לחומר. היא מוגבלת. בתוך עולם החומר יש לה את החוקיות של החומר, את המציאות של החומר. לכן היא בהחלט יכולה להיות גם אצל אדם חומרי, חומרני, תאוותני, חייתי, כלל לא חשוב. התורה היא אלוקית. אין לה מקום בכלל. היא מופשטת. כמו שבורא עולם אין לו מקום. אין לו גבולות, גם לתורה אין גבולות. ולכן אצל אדם שיש לו גבולות, היא לא יכולה להיכנס. הוא מדי קטן בשבילה. אדם שהוא חומרי הוא מוגבל, כי כל חומר הוא מוגבל. והתורה היא חסרת גבולות. איך היא תיכנס לתוך אדם מוגבל? האדם שאומר כך אני וזהו אני ואני קיים, ואני מצטיין באלף, בית, גימל, דלת, הוא מוגבל. התורה לא יכולה להיכנס. לעומת זאת, אצל אדם שלא מוגבל, היא יכולה להיות. זה מה שחזל באומר. ואז, מתקיים הכלל, ככל שהאדם הוא יותר מבוטל, הוא פחות קיים, החוכמה זורמת אליו באיכות גבוהה יותר ובמהירות גבוהה יותר. זה למעשה ביטויה של גאווה אל מול ענווה. ענווה פירושו האדם לא קיים, פירוש לא קיים בעיני עצמו. גאווה פירושו אני, אני קיים, אני כזה וכזה. וכדי להדגיש ולהבהיר ולחדד את הדברים. אין פירושו של דבר שהענב לא יודע את מעלתו ודרגתו. הוא יודע. אבל היא חסרת משמעות אצלו.
היא חסרת משמעות. זה ככה זה, זה נתון. ההגדרה של ענב וגאוותן היא סובייקטיבית, לא אובייקטיבית. איך הוא רואה את עצמו? ולכן אמרו חז"ל, דרכו של הקדוש ברוך הוא אינו כמו בשר ודם. דרכו של בשר ודם כלי שלם מחזיק, כלי שבור אינו מחזיק. דרכו של בורא עולם, כלי שלם לא מחזיק, כלי שבור מחזיק. ככל שהאדם הוא יותר שבור, פירושו בעל ענווה, כך הוא יכול להחזיק יותר חוכמה. הפוך מכל הכלים. ובאיוב נאמר, והחוכמה מאין תימצא. וביארו באריכות בספרים, שככל שאדם הוא יותר עין, ככה הוא יכול לקבל יותר חוכמה. והחוכמה מאין. לכן עין זה ההפך של אני. יש אני ויש עין. שני ביטויים הפוכים. לכן אצל אברהם אבינו, שעליו נאמר, ואנוכי עפר ואפר. שני דברים של ביטול. אפר, מה זה אפר? אדמה. אפר זה דבר שכולם דורכים עליו. כמו שמתפלל אחרי תפילת עמידה, נפשי כאפר לכל תהיה. אפר זה דבר שנשרף. אחרי שיש אש נוצר אפר. כלום. ביטול המציאות, חורבן המציאות. זה אברהם. לכן הוא זכה, כמו שאמרו חז"ל, שהוא למד מעצמו את כל התורה בטרם ניתנה. כלומר, הוא יכל להפך לאבן שואבת, למגנט, לשאוב את החוכמה האלוקית מעצמו. בגלל בחינת העין שהייתה בו. בחינת ההתבטלות שהייתה בו. על אהרון ומשה נאמר, ואנחנו מה? מה זה למעשה אפס? ופרשו חז"ל שזה ביטוי יותר חריף מאשר עפר ואפר. ממש אפס. לכן אומר הנביא על אהרון, על אהרון הכהן, הנביא מלאכי, תורת אמת הייתה בפיו. כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיו. זה על אהרון. לכן אותה דרגה גבוהה של תורה שהייתה אצל אהרון. למה? בבחינת הענווה. משה רבנו שהגיע לדרגה עוד יותר גבוהה, שעיד עליו בוחן לב וכליות, והאיש משה ענב, מכל האדם אשר על פני האדמה, הוא זכה לכך שהתורה נקראת על שמו. כך אומר הנביא, זכרו תורת משה עבדי, תורת משה. ובאו חז"ל במסכת שבת ואמרו שזה בזכות הענווה. הם פרשו, למה? בזכות הענווה. הרי המידות והמעלות של משה זה אין ספור, כמו שהתחלתי עם דבריו של הכוזרי. אבל חז"ל פירשו שמכל אותן מעלות, שהדעת לא תשיג אותן, המעלה שזיכתה אותו להיקרא נותן התורה, תורת משה, היא דרגת הנבואה, היא דרגת הענווה. לכן הוא זכה לאותה דרגת נבואה שאין דמיון לה. זאת ההתבטלות המוחלטת. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא
למרים ואהרון. לא כן עבדי משה. בכל ביתי נאמן. כלומר, אנחנו רואים כאן מתאם. מתאם בין לבין. מידת הענבה היא הכלי לקבל את התורה. לכן אמרו חז'ל, שהקדוש ברוך הוא נגלה אל משה בסנה. בפרשה שלנו מסופר, הקדוש ברוך הוא נגלה למשה בסנה. וכי צריך הקדוש ברוך הוא איזה שתיל, איזה צמח, איזה עת נגלות? אלא כל דבר ללמד בה. אלא הסנה הוא שיח קטן. לא נגלה הקדוש ברוך הוא על ידי ארז, או תמר, או עצים גדולים נהדרים ויפים. שיח קוצני קטנטן, סנה. להראות שזו הדרך של התגלות האלוקית. כדקה או שפל רוח, אשכון. ההתגלות הזאת של הנבואה הראשונה למשה מסמלת את אותה דרך שציינו. אם כן נחזור. אני חושב, אולי ימצאו את זה כתוב, מחשבה שנפלה לי, שמה שהתורה מספרת, שהשם שנשאר למשה, הוא על זה שהוא יצא מהמים, כי הדמות של משה מסמלת המים. אין מים אל התורה. המים מסמלים, כמו שביאר המהר"ל את דברי חז"ל, את המעבר מגבוה לנמוך. וככל שזה נמוך יותר, מקבל יותר. המעבר של התורה משמי רום, בא משה והורידה למטה. התאפשרה אצלו, כי הוא היה בחינת מים. בחינת מים היא אותה בחינה של ענבה. בספר נועם אלימלך, הפרשה שלנו, הוא כותב ככה. הצדיק הגדול, הנתחזק ונתיישן בצדקו ימים רבים, אזי אף שעושה דברים גדולים וצדקות רבות, אף על פי כן הוא ניצול מגדלות. כי עד רבה, הוא מוצא בעצמו חסרונות לומר שהוא מקצר עדיין בעבודת השם. והוא מייצר עצמו, כלומר הוא מרגיש מאוד מאוד רע על זה. ואימה עמודי עולם הנקראים בשם ישראל. כלומר אותם צדיקים גדולים שהם בעלי מדרגות עצומות, הם מכונים בשם ישראל. כי אותו אדם באותה דרגה, הוא כלל לא חש בדרגות שלו. לא שהוא לא יודע אותה. אלא כי גודל הדרגות שלו, הוא מרגיש שהוא עוד כלום. הוא קיצר בעבודת השם. הבורא נתן לו כל כך הרבה כוחות, כל כך הרבה מעלות. ומה הוא עשה עם זה? הוא לא נדבק במידת הגאווה, אלא אדרבה. מעלותיו, והכרתו את חובתו בעולמו מביאה אותו למידת שפלות גדולה והולכת. אותם הצדיקים המתחילים בעבודה, חדשים מקרוב באו, ביותם עושים איזה דבר, קדושה, נתלהב בקרבם הגדלות, ואם הסוברים שכבר הגיעו לתכלית העבודה האמיתית. אבל בי שהם צדיקים, לא אחד ושלום אין לו שום עבירה. הם נכשלים באבון הגדלות, אם אשר בשם יעקב יכונן. יש בחינה של צדיק, תמים, שלם. אבל מרוב הדרגות שהוא משיג והעלייה, הוא מרגיש, איפה כבר הגעתי, ברוך השם. הוא צדיק, אבל הצדיק הזה נקרא בשם יעקב. שתי שמות. ובמקום אחר, פרשת נוח, הוא מוסיף, לפי שכשאדם סובר בעצמו שהוא צדיק,
אז הוא נופל עם מדרגה. אף אם היה באמת צדיק, על ידי המחשבה הזאת הוא נופל עם מדרגה שלו. הוא באמת צדיק. אבל עצם זה שהוא מרגיש שהוא צדיק, זה דרגה מסוימת. הדרגה של משה, ואנחנו מה? ענב מכל האדם אשר על פני האדמה, לא שהוא לא ידע את כוחותיו, שהוא ורק הוא יכל לגאול את ישראל למצרים, והוא ורק הוא יכל לתת את התורה וכן הלאה, כל הדברים ידע. אז מה? כגודל המעלה, כגודל הענבה. ידוע מפורסם, כשהסבא קדישה, החפץ חיים, היה יוצא ליער להתבודד ולייסר את עצמו בדברי תוכחה ומוסר, שאף אחד לא ישמע, כי הוא מדבר על עצמו בקול ובגוף שלישי. ישראל מאיר, מה אתה חושב? אתה תבוא, ישאלו אותך, תראה דין וחשבון על זה ועל זה, ושהוא לא רצה שלא ישמעו, היה הולך להסתתר והיו הולכים לעקוב אחריו לשמוע. לזקנותו כבר לא יכל ללכת ליער, אז הוא היה עולה בבית שלו, בעליית הגג, שם יושב מדבר וסוגר עד הדלת, מדבר בכל רם. גדול בעלי המוסר של הדור שעבר, המשגיח דמיר, רבי רוחם, לפני כן היה משגיח בישיבת רדין, אצל רבי יצחיים. ופעם הוא רצה לשמוע מה רבי יצחיים מדבר עם עצמו. איך הוא תובע מעצמו דין וחשבון. אז הוא זחל לעלייה ופתח קצת את הדלת לשמוע מה הזקן מדבר עם עצמו. סיפור אמיתי. אחרי כמה דקות הוא התעלף וגררו אותו משם למטה. הוא שמע את החריפות של הדברים. הרב יצחק מדבר עם עצמו. עד כמה אינו עומד כלל בדרגות של עבודת השם? עד כמה כלל לא עולה כמו שהיה צריך לעלות, מה יתבעו ממנו, איזה דין וחשבון נוקב יהיה לו, לזה הוא יתעלף. זה מה שאומר כאן הנורמה אלימלך. אותם צדיקים, הם נקראים בשם ישראל. צדיקים אחרים בשם יעקב. הבחינה של משה רבנו היא הבחינה הגבוהה ביותר. כי מן המים השיטיר. הוא תמיד בחינה של מים. הוא תמיד בחינה של חצר צורה, של חצר יש. הוא מוכל על כבודו ויורד לכמה אנשים נרגנים. ואנחנו מה כתלינו עלינו? מחוללי ריב ומחלוקת. הוא מוכל על כבודו, הוא מלך. והיא בישור ומלך זה משה. ועד כדי כך גודל הענווה שלו, שאפילו אחותו, אפילו אחיו, לא עמדו על דרגה שלו. הם חשבו שהם בדרגת משה, רק במשה דיבר השם גם בנו. הם חשבו שדרגת הנבואה שלו היא כמו שלהם. עד כדי כך. ואיש משה ענב מכל האדם. אפילו הם לא עמדו על הדרגה שלו. זו העבודה הקשה ביותר. סיפר פעם רב אליקים שלזינגר, אחד ממקורבים בבית של החזוני זכרונו לברכה. סיפר. שפעם, ככה הוא מתאר, ילדות הייתה בי. ילדות הייתה בי, זה כינוי בעברית שלנו, לחוצפה. חוצפה. והוא שאל את החזון איש, האם הרב יודע שהוא גדול הדור? אמר לו, כן, אני יודע. אז הוא שאל אותו, אז ידיעה כזאת לא מביאה את הרב לגאווה? אמר לו, לא. כי אם למישהו אחר, היו את אותם כוחות
שניתנו לי, הוא באמת היה עושה מזה משהו. זה הפירוש. זה הפירוש. כמה שמשה הגיע, הוא הרגיש ענף, קיבלתי כוחות, אז מה אני? הלא ידוע אמרתו של רב ישראל סלנטר. אז מה אם יש לי מוח כמו אלף אנשים? הגיונות שלו הרי הייתה לא נתפסת. כולם יודעים שהוא היה בעל מוסר, מייסד תנועת המוסר, הגיונות שלו. בגיל 12 כבר ידע כל השס והרמב״ם. מה שלו לא נתפס. אמר, אז מה? זה קיבלתי מהקדוש ברוך הוא. אז במה יש לי להתגאות? הפוך. ככל שהאדם יודע יותר את הכוחות שיש לו, הוא מרגיש את עצמו חייב יותר. מה אשיב להשם כל תגמולו יהיה עליי? אז מה עם כוס ישועות תשא? בשם השם יקרא, זה הכוס שלו. כי מן המים משיתיו. המציאות של משה רבינו זה המים, לכן הוא נקרא בשם הזה. והוא ממשיך בקטע אחר, יש שתי מדרגות של צדיקים. יש צדיק שאינו משגיח כלל על העולם, רק כל עבודתו לזכח לתקן נשמתו, לעלותה לשורשה למקום מחצבתה, כך אומר הנועם אלימלך. הוא מתבודד, הוא עוסק בעבודת השם, לא אכפת לו מאף בן אדם, משום דבר. עובד את השם בצורה נפלאה. יש צדיק קדוש וטהור שהוא דואג ומייצר תמיד על צרות ישראל. וכל מגמותיו ומחשבותיו לעולם כולו להשפיע. המשגיח על העולם להשפיע עליהם תמיד. הוא נקרא יעקב. הצדיק שאינו משגיח על העולם להשפיע עליהם, אלא על נשמתו, לעלותה לשורשה, הוא נקרא בשם ישראל. הוא בדרגה הרבה יותר גבוהה. אין לו קשר עם האנשים, שום דבר לא מפריע אותו, שום מה שצדיק נסתר, מה שנקרא. ושכל גדולי העולם רצו להיות צדיקים נסתרים. משה רבינו סירף 7 ימים לענות לבקשתו, לדרישתו של בורא עולם לגאול את ישראל. למה? מבואר בספרים הקדושים, כי משה במדבר היה עובד את השם בצורה נוראה, לכן הוא התבודד וכי אנשים. מייחד ייחודים שאין דוגמה להם. וזה מה שהוא רצה. אבל אני לא רוצה לרדת, לא פוליטיקה, לא מנהיג, לא גואל, לא נותן התורה, אני רוצה להמשיך לתקן את נשמתי, לעלות אותה לדרגה הכי גבוהה שיכול להיות. שלח נביא, את תשלח. יש אהרון, הוא המנהיג שם, תיתן לו את התפקיד, הוא יוכל ללכת לפרו. זה הבחינה הגבוהה. והיא צורך האדם וצורך השכינה. זו הדרגה ישראל, אומר נועם אלימלך. יש צדיק שהוא אכפת לו מהכלל ישראל, וכואב לו את הכאב שלהם, וכל מה שהוא עושה זה להשפיע על העולם טוב, זה דרגת יעקב. יעקב. דרגה נמוכה. שתי דרגות. אצל משה רבינו אנחנו מוצאים את שתי הדרגות. משה רבינו רואה את צאן יתרו במדבר עד גיל 80. בלי קשר לאף אחד. מתבודד. כך עשו האבות הקדושים. אומר רבינו בחי, להם הם היו רואה את צאן. להיות עם עצמם רחוק רחוק מכל השפעה, מכל אדם שהוא. כל קשר עם בני אדם מוריד את האדם. מוריד. מי לנו גדול מהרב מבריסק? איש האמת וטהרתה. איש שיראת השם שלו הייתה נורא. הוא אמר על עצמו. שהוא מרגיש שיש לו תחושה שכאן בארץ ישראל, הוא ירד מדרגתו. מידת האמת שלו התעממה יותר. כי יש לו יותר קשר עם אנשים. בבריסק הוא היה הרבה יותר מסוגר, יותר מבודד,
והייתה לו דרגת אמת גבוהה יותר. ככה הוא בעצמו העיד על עצמו. משה רבינו, באותו שום ישראל. אבל הנה התורה מראה, 40 שנה אחרי כן, משה רבינו מנהיג את ישראל, מחובר לישראל, מאציל על ישראל. הוא חי 120 שנה. ב-40 שנה האחרונות שלו, וכך אמרו חז"ל על עוד כמה מגדולי ישראל כשחיו בתקופות מכריעות. על רבן יוחנן בן זכאי, על הלל הזקן ועל רבי עקיבא. 40 שנה למדו, 40 שנה לימדו, 40 שנה עסקו בפרקמטיה, בענייני העולם. מעניין, בדיוק אותם דמויות. משה רבנו, הלל הזקן, שחי בתקופה מאוד מכריעה, עובדה, הוא בא לארץ ישראל, אף אחד בכלל לא ידע אפילו הלכה פשוטה. גם לא ראשי הסנהדרין, מה יש לעשות כשיפול ערב פסח בשבת? והוא התחיל לרומם, ממנו מתחילה לצמוח הנשיאות, דורות של אבות התנאים. אבות התנאים. רבן יוחנן בן זכאי, חי בתקופה הגורלית ביותר. בית המקדש נחרב, בעם ישראל יש בריונים בעלי אגרוף ששולטים, אינם מתחשבים אפילו בו, בקושי מילט את עצמו בארון מתים כמחופש. העם גולה, טיטוס מנצח, כל מה שאתם רוצים לומר היה באותה צומת כואבת, מדממת, של חורבן הבית השני. והנה צריך לקום כעת רבן יוחנן בן זכאי וליצור מחדש את העם, כן. והוא ביקש את יבנה וחכמיה. הוא צריך מחדש לבנות לב, להשתיל לב חדש. הלב שזה היה בית המקדש, ליבם של ישראל, מת. חרב. אבל הלב של התורה חי. תן לי יבנה וחכמיה. 40 שנה הוא מנהיג את ישראל בדרך של התורה. הוא חי 120 שנה. אותה ענווה שהייתה אצל משה, הייתה אצל הלל. כשחז"ל סיפרו סיפורים לרוב על גודל הענווה שלו. קטן בתלמידיו, זה רבן יוחנן בן זכאי. הוא היה הכי קטן, הוא יכל לא להיות ענו. כשאמרו, מה אני על יד יונתן בן עוזיאל? אני. רבי יונתן בן עוזיאל גדול לתלמידים. אז אני, יש לי מה להתגאות. אני ראיתי את הלל, שהוא עוד גדול ממנו. מה, אני יש לי מה לדגעות? איפה אני? אני הכי קטן הייתי. ואותו דבר רבי עקיבא, 120 שנה. 40 שנה, פרקמטיה בעולם. רואה, 40 שנה למד, 40 שנה הנהיג את ישראל. וממנו כל התורה שבעל פה, בהתנסחותה. הוא מתחיל לבנות את המשנה. הוא, אבי התורה שבעל פה. עד שהצליח להעלות את עצמו לדרגה גבוהה משל משה. כמו שאמרו חז"ל, משה אמר, אדם כזה יש לך ואתה נותן תורה על ידי. הוא בעצמו. מאיפה? מכלום. מאדם מבוגר, גרוש, אנלפבית, בגיל 40, שהולך ללמוד תורה כי אשתו שולחת אותו.
יש לך ענף גדול מזה? לא מיוחס, אבא שלו יגר, לא עשיר, אני ואביון, מה? הוא רבי עקיבא, 120 שנה. אלה נקודות הציון, כי מן המים משיתיו, משה גולש. כמו שאמרו חז"ל, נשמתו גלשה לתוך 60 רימו. נשמתו של משה הייתה שרויה בתוך 600,000 נשמות ישראל. ודרכו עברה התורה אליהם. כמו שאמרו חז"ל במדרש, ששאלה אישה את רעותה במדבר, איזו אישה ילדה בקרס אחת 60 ריבו, 600,000 אנשים בקרס אחת. ואמרו, זו אמא של משה. כי משה שקול כנגד 60 ריבו. ומבואר בספרים שהנשמה שלו היא נשמה כוללת, כוללת כולם. זה הכוח של התורה. וכאן המעניין, אם אנחנו קצת נסתכל לאחור, ציינתי ורמזתי וקיצרתי שכגודל חוכמתם של האנשים באומות העולם, גודל גאוותם, גם עד היום הזה. גם עד היום הזה. ולעומת זאת, אצל חכמי ישראל, כגודל חוכמתם, גודל ענוותנותם. אולי הפוך. כגודל ענוותנותם, זכו להשיג את חוכמתם, אבא עתריא. אבא עתליא. כי החוכמה מאין תימצא? הקדוש ברוך הוא נותן את החוכמה רק למי שמקיימת בו מידת הענווה. אבל מי שיש בו מידת היש, מידת העני, לא, לא ידע. לא, יכול להיות שהוא יודע לדקלם את הש"ס ואת הרמב״ם ושולחנו, הוא יכול לדעת את זה, נזמה. נזמה. הוא יכול להיות פרופסור למדע היהדות. אבל לא תורת השם. הוא לא ידע לסוג שמעת ליבא דהלכתא. והשמעת תוצאו לא יהיו הבל הבלים. בדיוק כמו פרופסור למדע היהדות. יש כאלה, יודעים גם את הזוהר בעל פה, זה הכל. אז מה? כלום. אין התורה ניתנת אלא מי שיש בו כל אותן מידות. נעלות. זה ההבדל. כי אורייתא וקודשא בריך הוא חדו. חדו. זה הפירוש. אם אנחנו נסתכל מאז ועד ימינו, נראה את זה בעליל. בעליל. שכל גדולי ישראל קיימו בנפשם בעצמם את הענווה המוחלטת. לא, לא בחוץ. בפנימיות. המציאות האמיתית. ולכן נבין את מה שהתחלנו. תורה בגויים לא תאמין. לא יכול להיות להם הכלי. הכלי לא יכול להיות. אם אין כלי, תורה מאין תבוא. כלים. כי מן המים משיתיו. בת פרעה, על ידי מסירות נפשה, זכתה שדרך הפה שלה יצא הרצון האלוקי, זה כלום. לכן נחזור, דווקא השם שהיא נתנה? לא. הכל זה מהשמיים. היא זכתה להיות הכלי. ולמה היא זכתה? א', היא התגיירה. למה ירדה לנהר? אומרים חז"ל התגיירה אז. שירדה לרחוץ מגילולי בית אביה. קודם למצווה הזאת שהתגלגלה לידה, שאין ארוך לה, להציל את משה מהמים, היא התגיירה.
ומצווה גוררת מצווה. הזכות הזאת שהתגלגלה לידיה להציל את משה, נתנה לה את הקופירייט, נתנה לה את הזכות, כי מן המים משיתיו, להיות צינור לרצון האלוקי שמשה יקרא על שם המים. לבטא את הכוח המיוחד שניתן בו, מים. את אותה ענווה גדולה שהוא היה מוכרח להגיע אליה, בצד יתר המעלות, כדי להיות, כמו שאמר החכם למלך הכוזרי, להוריד את כל החוכמה האלוקית, עד שעליו נאמר ותחסרהו מעט מאלוקים. ממתת שערי בינה ניתנו לו, ומעט גם מן החמישים, כמו שביאר הרמב"ן באריכות בקדמתו לתורה. כי מן המים משיתיו. וכל זה בזכות אותה ענווה שהיא מידת המים, המים בלבד. שום חומר בעולם אין לו. לכן המשילו את זה חזל למים. ולכן שמו של משה נקרא למים.